תקשיב, תסביר עכשיו אתה למה במצב שלו הוא היה יותר רחוק מלאדם. זהו, זה... נו, מה, אתה לא יודע? אמרתי לך פעם, אתה לא אומר רק שאתה לא מבין את שני הצדדים, נכון? אז אני אסביר לך את הצד ההפוך. בן אדם שלא מספיק רע לו, הוא גם לא מספיק חושב שהטוב הוא טוב. הוא היה לו כל כך רע, שמבחינת... עכשיו, זה לא שהוא לא רצה את הטוב, הוא רק חשב שהוא לא יכול לקבל אותו, לכן הוא אמר, אני רוצה להיעלם. אבל מבחינתו, בגלל שהיה לו כל כך רע, זאת אומרת שההיפוך היה לו גם מאוד טוב. איך היה לי טוב? האפשרי היה, לא. נסביר לכם. היה יכול להיות טוב. איך הגעת לזה? אני אסביר לכם, חברים, תקשיבו עוד פעם, אנחנו מביאים מצב. עכשיו אני נמצא לעשות את המצב רע, שוכב על פה על השפה, לא יכול להרים את הראש מהשפה. איך אתה רואה? תן לי להסביר שם. וגם טוב לי שם. תן לי להסביר, לא, אתה לא הבנת. אנחנו רגע, כל כך היה יכול להסתדר. חברים, אחד אחד. אני אמרתי, אני חושב שזה קירה לא שפה. אתה אמרת, אתה אמרת, אתה אמרת, אתה אמרת, אתה אמרת, אתה אמרת, תסביר לי את זה. מה, אחרי... רגע! זה סדר, רק כמו שאתה אומר למשוכב. את מסבירה לי. זה כל כך רע, שאם זה כל כך רע, אז יש בדיוק את ההפך של זה. בגלל שכל כך רע, אז יש כבר מודעות שיכול להיות כל כך טוב. לא חושבים על זה באותו רגע, אבל חושבים כל כך רע, אבל בפנים יודעים שיכול להיות כל כך טוב, שהחוויה היא כל כך רע, שאין אותה כרגע. נסביר את זה עוד פעם. תתרכזו, נסביר את זה עוד פעם. תתרכזו, נסביר את זה עוד פעם. אמרנו, בן אדם נשאר פה כי הוא רוצה את הטוב שיש פה. והוא לא רוצה, והוא נדחף החוצה בגלל הרע שיש פה. זה הסברנו בהתחלה. עכשיו, מה אמרנו? אמרנו, בן אדם שמגיע למצב שכל כך רע לו, שהוא אומר, עזוב, אני כבר לא רוצה את הטוב. דוגמה. נגיד, הוא כל כך נשרף באש, נגיד ששורפים אותו באש, הוא אומר, כל כך רע לי מזה שנשרף באש, אני כבר לא רוצה כלום, לא רוצה שום דבר. יפה. עכשיו, מצד אחד, מצד אחד, לכאורה, אז לכאורה, היה לו כל כך רע, שזה גרם ליתרונות של העולם להצטמצם בפניו. זאת אומרת, קודם היה מלא יתרונות. שהוא אמר, איזה יתרונות, איזה יתרונות. עכשיו הוא כל כך רע לו, שהיתרונות כבר דאחו. אז הוא כאילו יותר קרוב לברוח החוצה. אבל יש לזה גם את ההיפוך. למה ההיפוך? כי היה לו כל כך רע ממשהו מסוים. זאת אומרת שההיפוך של המשהו הוא שיא הטוב. אם כשאתה נשרף באש זה שיא הרע, כל כך רע שאתה כבר לא רוצה שום דבר, אבל יש משהו שאתה ממש רוצה אותו. לא להישרף באש, את ההיפוך. נכון? אז זאת אומרת, תראה. יש מצב שבן אדם... כן, זה נכון משהו, ברור. אני יודע, זה תמיד נכון. יש מצב שבן אדם לא רוצה שום דבר, כי הכל רע לו באותו מידה ממש. אם הוא נשרף, הוא ממש לא רוצה את זה. הוא ממש לא רוצה את זה, אבל גם אם הוא לא נשרף, הוא ממש לא רוצה את זה. אז אין שום דבר שמשאיר אותו פה. אבל כשבן אדם ממש רע לו מזה שהוא נשרף, הוא בעצם אומר, אני ממש חושב שלא נשרף זה טוב. אז בגלל שאתה חושב שיכול להיות שלא תישרף, בגלל זה אתה רוצה להישאר פה. כי אתה מבין שזה שרע לך בצורה הספציפית הזאת, זה לא מחויב, זה אפשרי. כאילו כשממש רע לך ממשהו, פירושו שאתה ממש אופטימי. כאילו אתה ממש חושב שההיפוך שלו יותר טוב. כי אם לא היית אופטימי, כי אם לא היית כל כך חושב שלהיות בריא זה טוב, לא היית כל כך סובל מזה שאתה חולה. זאת אומרת שאתה לא באמת לא מתאים לך העולם, כי אם לא מתאים לך העולם, למה אתה כל כך סובל מזה שאתה חולה? למה? מה? ואם היית בריא לא? מה? כאילו מה? מה השתנה? אתה הבנת את זה? תסביר. עצם זה שהוא... תסביר את הצד שאתה אמרת קודם, אחר כך תסביר את מה שאני אמרתי, את הצד שלך. עצם זה שרע לו בעצם... מה אמרנו? קודם כל תתחיל בהתחלה. הוא נשאר בגלל היתרונות. אמרתי קודם כל שבגלל שהוא היה רע לו, אבל לא מספיק. אז זה בעצם קירב אותו. זה מה שאני לא אמרת. כן, מה השכל של קירב אותו? למה מהיבט מסוים זה כאילו קירב אותו? מצד מסוים, הוא הוריד הרבה רצונות. בוא תתחיל מהגדרה הבסיסית. בן אדם נשאר פה בגלל היתרונות, רוצה לצאת מפה בגלל החסרונות. עכשיו, ביחס לזה, תגיד קירב אותו, הרחיק אותו. תסביר את זה מההתחלה. אוקיי, הוא פחות רע, בוא נגיד, הוא פחות רע... עוד פעם, תתחיל מההתחלה, תסביר קודם כל ביחס למה אנחנו מדברים. אנחנו מדברים על רעיון שאומר, אתה אומר, קרב אותו, הרחיק אותו ממה?
מהשוטף. יפה, למה? איך זה קשור? אז הסברנו קודם כל את החוקיות. החוקיות אומרת שככל שיש לך פה יותר טוב, אתה רחוק מהשווה, ככל שיש לך פה יותר רע, אתה יותר קרוב לשווה. יום, כל החוקיות. תסביר את זה. למה? יש את האחד. ככל שהעולם הזה יותר משחד אותך, אתה פחות רוצה להכיר. מה שמשאיר אותך פה זה... מה שמשאיר אותך פה זה הדברים שטובים לך פה, מה שגורם לך לא לרצות, שלא יאכפת לך משום דבר, זה דברים שרעים לך פה. ככל שאתה, ככל שרע לך יותר בעבודה, אתה רוצה להתפטר, ככל שטוב לך יותר, אתה רוצה להישאר. אבל אם זה 100% רע, זה כבר אין טוב, זה רע אחד כאילו. נכון. גם זה 100% טוב, גם אין רע, זה גם אחד. שאני אמרתי, ככל שיש יותר לחצים, אז אתה רוצה להתפטר. לא, אבל השאלה לחצים ממה? כי אני מסביר, אם הלחץ הוא פנימי, שהכל רע לי באותו מידה, אז אתה מתקרב. אבל אם הלחץ הוא מצורה ספציפית, פירושה שיש לך גם אופטימיות מהצורה ההפוכה. תסביר את זה עכשיו, את כל הסיפור מההתחלה. לא להתחיל מההתחלה, לא, אני חושב שזה... זיכרון. אז זה לא זה רב לזיכרון, אולי. אולי. כשאמרת... תתחיל מההתחלה, תתחיל בן אדם כדי להיעלם. אדם כדי להיעלם, בהיבט מסוים, כשהוא סובל, אז מצד אחד הוא מתקרב לשווה. כי בגלל שהוא סובל, אז הוא פחות נאחז בדברים שהוא נאחז מהם, מצד אחד. ולכן הוא יותר קל בעצם להתנתק מהאחיזות ולהתקרב יותר לשווה, מצד אחד. מצד שני... נו. מצד שני... אני לא יודע אם זה מדבר חבר שלי עם הסביר. לא משנה, זה מדבר. זה איך אני יכולה לקרוא שמה שאתה אומר. אוקיי, מצד שני... הכי נכון. אני רואה כל איך. מצד שני, עצם זה שהוא התנתק מהאחיזות, עצם זה הוא התנתק מהאחיזות, הוא הרגיש רע. לא, חכה, כבר עברת קדימה. אוקיי. חשבתי להפוך את זה. לא, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. עצם זה שרע לו... כדי להגיע לשווה, אתה צריך לרצות להגיע לשם. נכון. עכשיו, אם השונה... עכשיו, זה שהשונה רע לך, זה מקרב אותך לשווה. זה שהשונה טוב לך, זה מרחיק אותך מהשווה. אוקיי. אתה מבין את זה? אוקיי. תסביר את זה קודם, תסביר את זה. עכשיו אתה מתכוון לשונה, אתה מתכוון לנפרדות. כן, נפרדות אחדות. ככל שהנפרדות יותר טובה לך, אתה נשאר פה. ככל שיותר רע לך, אתה בורח מפה. אז כשרע לך באופן כללי, מהבית הראשונה, אז... אתה זוכר מה הוא שאל בכלל בהתחלה? מה הוא שאל? מה רוצה להיעלם? הוא רוצה להתקרצל בכלל, להיעלם. למה? בגלל צמצום. בגלל צמצום. בסדר, אוקיי, מה הסברנו לו? הסברנו לו שהוא לא באמת רוצה, שהצמצום באמת לא מפריע לו, אלא חלקים ספציפיים בצמצומים כן עבור. יפה, למה? מה הסברנו שם על זה? כי ה... מה זה? הצמצום, אם יבוא, יש לי מיון לדברים מסוימים שהוא יבוא ויראה ועדיין הוא ירצה אותם. אין דברים שהוא לא, לא, לא רוצה את הכל. יש דברים מסוימים שעדיין, לפחות אפילו באפשרות שהוא כן רוצה אותם. ולכן, זה לא שהוא אומר שהוא לא רוצה את הצמצום באופן מוחלט. אלא הוא רוצה, רק לא רוצה, לא רוצה חלקים ממנו. זאת אומרת, יש חלקים ספציפיים מסוימים בצמצומים שהוא לא רוצה אותם, אבל עדיין יש כאלה שהוא כן. ולכן, אז מה משאיר אותו פה? לכן זה עדיין לא מספיק פנימי ועדיין נשאר בזה משהו יותר חיצוני. אז מה משאיר אותו פה? זה שיש צמצומים שהוא רוצה. הצמצומים שהוא לא רוצה. אז הצמצומים שאתה לא רוצה, אומרים לך לא רוצה צמצום. הצמצומים שאתה כן רוצה, אומרים לך אני כן רוצה את הצמצום. האחיזות זה דברים טובים. כן. נכון? אוקיי. עכשיו, ואז דיברנו על מצב... האחיזות זה דברים שאתה רוצה אותם. ואז דיברנו על מצב... אז דיברנו על מצב שבן אדם ממש רע לו בחיים, הוא שומר, אני גם לא רוצה את הדברים הטובים. ואז שאלנו, האם זה יותר קרוב או יותר רחוק? אז מצד זה שזה מקרב אותו, מצד אחד אתה מתנתק מאחיזות מסוימות, אבל עדיין יש לך אחיזות. תסתכל לפה. מצד מסוים. אוקיי. אני מתבייש. טוב. תקדם קדימה. מצד אחד זה שהוא מקרב אותו, זה מצד זה שבעצם משחרר הרבה אחיזות. איזה אחיזות? אחיזות כל מיני דברים שהוא חושב שיעשו לו טובים, באותו רגע הוא לא אכפת או לא רוצה, הוא רוצה. נכון, כי הם מאבדים את המשמעות שלהם. לא, מאבדים את המשמעות, מבחינתו לא מעניין אותם, הוא רוצה כרגע להרגיש
הוא לא רוצה את הדברים האלה, אבל מצד שני, זה ההיפוך. וזה בדיוק ההיפוך. מצד שני, הוא כל כך אופטימי, כמו שאמרת, שכל מה שהוא רוצה, כל כך רוצה, זה בדיוק ההיפוך של... זה את ההיפוך של מה שהוא לא רוצה. אז נאמר, זה אחר, אולי את הכל. אני לא רוצה כלום, אני רוצה להרגיש טוב, מה כל כך מסובך? נכון. זה ההיפוך, אני מרגיש רע, רע, רע מאוד. לא, אני לא רוצה לא בחורה, לא מכוניות, לא כסף, לא רוצה, מה אני רוצה? את ההיפוך, אני מרגיש טוב. הכי פשוט בעולם, מה זה? ובגלל זה אתה ממשיך להרגיש רע. לכן הרע, עד אם הוא לא רע מוחלט, אני אסביר לך עוד פעם. אני אסביר. לא, אני לא צריך לרצות את זה אז? אני אסביר עוד פעם. אתה צריך להיות גזר. גזר? כן. אם אתה לא מצליח, אתה צריך להיות כיסא. תנסה. אם לא תצליח, חתול. מה שאתה רוצה, רק לא אתה. תחליף ישות. עכשיו, אבל תקשיב. אבל תקשיב, אבל אם תצליח להיות כיסא, נגיד, אני אגיד לך שאתה צריך להיות בן אדם. זה לא ש... למה? למה לא? בוא נחליף. תקשיב, תקשיב. לא, אני לא יודע כיסא, אני כיסא, מה זה? לא, תהיה כיסא. אתה יכול להיות כיסא. לא יכול להיות כיסא, יכול להיות... אתה יכול להיות כאילו, אתה יכול להיות מישהו שרוצה להיות כיסא. אתה יכול לעשות תחפושת של כיסא, אבל לא יכול להיות כיסא, אתה לא כיסא. או שאתה כבר כיסא. אתה רק חושב שאתה לא כיסא. כל עוד שאתה כיסא מדבר, ואני תדע לך שאתה בן אדם. אתה בכלל כיסא. יכול להיות שגם הוא בן אדם. בן אדם בצורה אחרת, שהוא לא מדבר איתך, אז אתה אומר, תראה איזה כיסא, מה כיסא, זה בן אדם, מה אתה מדבר עליו ככה? עכשיו בוא נתקדם. זה כמו שהיה היום מישהו שכתב כזה דבר. מי שחושב שהוא מתקשר עם ישויות, זה, ראיתם את זה? פייסבוק. מי שחושב שהוא מתקשר עם כל מיני ישויות, שהכניס את היד לתוך חפיסה של סוכר, יוציא גם...